שלום לכם. לפני ימים מספר ירדתי ממסעדה מאוד נחשבת בתל אביב, ואכלתי ארטישוק ירושלמי עם קרם של שקדים, עם מתובל בשום, אז זה מה שבא לי לעשות, בתקווה שאצליח לפחות חלקית. אוקיי. שם הזית לנינג'ה עד שאפוי למהדרין, טיבול לנינג'ה עד שאפוי כנל. היד ואני רוצה את השום על קליפתו, אז בין השיניים, בין שיני השום, כן? אני ענקב. כן, קצת לא עושים את זה ככה, אבל ככה בא לי. השני כנל. על מנת שלא ינטס לכל הכיוונים, נשים נייר רפייה. הבעיה עם נייר רפייה, שהמעברר ישאב אותו, ולכן רשת מלמעלה. היות ואני לא כזה פיין שמקר, כמו שאומרים, אני טעם שיכול להבחן בדקויותיו של טעם זה או אחר, יש כל אחד מגבלות, אז ככה. סויה, סומסום, בלסמי מוסמך, מצומצם, יש בו מתיקות, כן. שמן זית, פלפל שחור, נגיעה של מלח, נכסה, יפה, וזהו, לנינג'ה. שלב הבא, אני אוסיף סילן ונערבב עם סילן, נשים את זה בגריל כדי שנקבל קראסט מלמעלה. זה נכנס עכשיו לגריל. עכשיו אני לא פעם ולא פעמיים אומר שיש דברים שפשוט לא לחכות שהגריל יתחמם. הדבר היחידי שכן הייתי מחכה, נניח אם אני רוצה לעשות סטייק, אז כן, כי אנחנו רוצים צריבה בבת אחת, אבל שלב ההתחממות של הגריל הוא כזה שהוא יתחיל לעבוד על הצריבה תוך שתי דקות, וחבל לבזבז את הזמן. בעיקרון אני יכול להוציא את התבנית הזאת המקורית, כי התבנית שאני שם מכסה את כל השטח. נראה אם זה התוצאה הרצויה. או, יפה, יפה, נהדר, ממש. שיפודון, יופי, איזה יופי, נהדר. זהו, גם זה מוכן. אוקיי, הגענו לסיום. שוק ירושלמי. קצת רוטב דווקא מסביב נשים.
שזה לא נראה אולי יותר מדי בומבסטי, אבל טעים להפליא. קרם שקדים עם תפוחי אדמה, שום, וארטישוק ירושלמי אפוי בנינג'ה, עם סילן, עם סויה, ועוד כל מיני תבלינים בתיאבון.